טוב, אנחנו בדרך לבקו"ם. ורד אוכל. במצב הטבעי שלה? אנחנו בפקקים. קיסר מתלהב שיש לו אוטו מלא. לא, אנחנו בפקקים. ולשם שינוי אנחנו אלה שהכרנו ולא הוא. נכון. הוא חיכה לנו. רעש האומר. אני עד לזה. יפתח עד. מה שקרה זה... אני השתתחתי, כי עדי אמרה לי לא רוצים, נעליים פתוחות. אמרתי לה, ריקי רוצי. התחילה לרוץ. פשוט השתתחה על הרצפה. אבל זו הייתה השתתחות מצחיקה. משום מה גת נוסעת מאחורינו. וואלה. לא ממש, כאילו... מה? יש לי שאלה יותר טובה, יש לך מסטיק? לא. אולי לוורד יש לו תיק גדול. לא, אין לה. היום בנות לא במיטבם, אין להם מסטיק. ריקי, יש לך מסטיק? לא, אני מצטערת. אז מה עדי? את מתרגשת בשביל גת? אני אומרת לעצור בדרך שוב ולקנה קפה. את כאילו לא רוצה שתתגייס, את חברה זונה. ממש, אם גת הייתה בדרך חזרה אז... אני פשוט לא רוצה לנסוע בפרקים, באמת לא חוויה אותנו. זאת הדרך המהממת לבקו"ם. מקסימום אני אחליף אותה, לא? בטח גת פתאום, שכחתי את הנעלי עקב שפיץ שלי. מה אני אעשה? איך אני בשעת ת"ש אתחיל עם הבנים? ביי ביי. אחד התיק שלי רק...